אם אתם סובלים מכאב גב תחתון שמקרין לרגל, או שמתחיל מהישבן ומקרין לרגל, יש לי תרגיל מצוין בשבילכם. כל מה שצריך בשביל התרגיל הזה זה רק כיסא, אז אפשר לעשות את זה במשרד, בבית או בכל מקום אחר שיש בו כיסא שכואב לכם. ואני רוצה שתשבו על הכיסא בצורה כזאת סיבוב. אני לא יושב אחורה, אני יושב במרכז, כאשר הרגליים שלי פחות או יותר ב-90 מעלות. השלב הראשון זה לבדוק איזה צד יותר נוח לי להניח רגל על רגל. בצורה כזאת, אני מניח רגל אחת על רגל השנייה, מרגיש אם זה כואב או לא כואב או נוח, ואז עושה את אותו דבר עם רגל השנייה, מרגיש האם זה נוח או לא נוח. לי לא נוח ברגל הזאת, שימו לב. אני תמיד עושה את התרגיל הזה לצד שכן נוח לי להניח את הרגל. להניח רגל למין היה לי יותר נוח להניח, מניח אותה שוב, ואז מתחיל התרגול עצמו. אני לוקח אוויר, מכניס אוויר לריאות. כשאני יוציא את האוויר, אני אעשה שני דברים בבת אחת. אני אעשה פלקס בכף הרגל, ודחוף את הברך כלפי מטה. אוקיי? זה ייראה ככה. לוקח אוויר, ומוציא. שוב, משחרר. לוקח אוויר, ומוציא. פלקס ודחיפה של הברך כלפי מטה. כשנגמר אוויר, אני משחרר. ואני אעשה את זה 5 פעמים. חשוב מאוד לעשות את התנועה בזמן הוצאת האוויר, ותמיד רק לצד הקל. אחרי שעשיתי 5 פעמים, אני אבדוק שוב את הצד הלא קל, ואני אבדוק האם הוא השתנה, האם הוא התאזן עם הצד השני. אם עכשיו שני הצדים מרגישים לי אותו דבר, סיימתי את התרגיל. אם עדיין יש צד אחד שפחות נוח וצד אחד שיותר נוח, אני אעשה שוב 5 פעמים לצד שיותר נוח, עד שאני אגיע לאיזון בין הצדים, או שעשיתי 5 סטים של 5 חזרות. עד כאן חברים, תרגיל לסיאטיקה, בטוח שיעזור לכם, תנסו, תעדכנו אותי בתגובות. כמובן לא לשכוח לעשות לייק לסרטון הזה ולהוסיף עוקב ולקבל עוד סרטונים, ואם צריך משהו אפשר תמיד לדבר איתי.